ברגס זורק גרייבס הולך אל הסיים, זה יופי וויל גרייבס וואו, לפחות באזורית אתה לא רוצה לקבל דן גרייבס מקבל את זה, רוז'ו אליו, תן לי את זה יש לך את זה זה תרגיל של ראשון, בואי נגיד לו, זה צחוק בואי נה, אפולה הפסידו רכז אלו, זה דרוקר הכניס את התרגיל הזה, תפרק גרייבס מול בנדר סובב אותו, מוציא בנו עבירה צהל לכמונה שגף עם עוד עיבוד כדור של הפועל ירושלים חיפה עם גרייט שגומר את זה בהודן מה קורה להפועל ירושלים הערב? הנה ורגס עכשיו, שלושה מול שניים כדור הולך לגרייט, רוצה עוד שלושה סטפסייד, צופר, עוד שלושה 11 הפרש חיפה, וכשהאיש הזה מתחמם, צריכים להיזהר.